פרק אות התשובה. אורות התשובה גימל א' שורה שישית. הוא הולך ומתעשר. כלומר, בניגוד לאלה שחושבים שהתשובה מצערת, כי לא נעים לאדם לחטט במעשיו הרעים, זה נותן לו מצפון לא טוב, זה לא נכון. התשובה עושה את המאושר. אמנם לא מיד, שומעים אותי? כן, כן. אמנם לא מיד, אלא לאחר זמן, ויש על זה פרק שלם, פרק ח', מכאובי החטא, ואיסורי התשובה, ומרפא הרעתה. כלומר, החטא, הוא גורם איסורים, התשובה גם, אבל אלה איסורים זמניים, וגם איסורים מתוקים. ולכן זה מאשר את האדם. הולך ומתמלא עונג ודשן פנימי. פנימי. לא חיצוני. נכון, חיצוני. זה הנאות שונות. וכולו וכולו, שאנחנו לא נגד כמובן, אבל זה לא מה שעושה את האושר של האדם. יחד עם לב נשבר, ונפש שחה מדוכה. כמו שאמרנו בהתחלה. זה גם גורם לו צער. אבל, שהוא מרגיש בקרבו, שגם רגש זה עצמו, הנאה לו לפי מצבו, מוסיף לו עונג רוחני פנימי ושלמות הפנימית. כלומר, מה שהוא מצטער מאבונותיו, זה משמח אותו. זה סימן שהוא ישר. אם אדם חוטא והוא לא מרגיש רע, זה רע מאוד. בפרק ד', שש שורות לפני הסוף, ואנו חשים את המחובים וממרקים אותנו כמלח זה שממתיק את הבשר, הם ממתיקים את כל מרורותיהם. דבר דומה. פרק י' ד' פסקה כף ג', אם אדם נשפל כל כך בדעתו, שמרוב מרירות נפשו על עוצם מרידתו המוסרית, וכל חטאותיו איננו יכול להרים ראש, לעסוק בתורו ובמצוות, בישובו של עולם, חברת הבריות, במנוחה ושמחת נפש בריאה,
דבר, הוא מרגיש כל כך שפל, כל כך חוטא, הוא לא מסוגל לעשות כלום. צריך לשים ליבו, כי מדיקות לב כזאת, על כל עוונותיו, הרי הוא ודאי באותה שעה, בעל תשובה גמור. אם כי יצג במעלתו, יוכל להניח דעתו ולשוב בשמחתו וחדוות רוחו, לעסוק בכל הטוב, מטוב לב שקט ושמח, כי הוא טוב ישר השם. כלומר, הוא חוטא, הוא נורא מדוכא. ולכן, זה עושה אותו בעל תשובה, ולכן הוא שמח. גם בפרק ט', בפרק ח', פסקה ט' ו', הייאוש שבא בתוך הלב, הוא בעצמו מורה על מרדות, כלומר הכנעה, פנימית עדינה. עצם העובדה שהוא מרגיש נורא בגלל עוונותיו, הנובעת מתוך הכרה עליונה של מוסר ושל קדושה. על כן ראוי הוא שהייאוש בעצמו יחזק ליבו של אדם, שלפרד וישוב מכל חטא בתשובה מלאה, שלווה במצרו. נחזור אליהם. הולך הוא מרגיש שהוא מתקרב למקור החיים. לכן זה משמח אותו, שהוא מתקרב אל ריבונו של עולם. לאל חי אשר זה לא כבר היה כל כך רחוק ממנו. נפשו כמי הזוכר בישושון לב ותודיה ומרודה הפנימיים, ומתמלאת רגשי תודה והלל וזמר נושאת כל. כלומר, הוא עושה תשובה, הוא מתקרב אל השם, שהיה רחוק, הנפשו זוכרת את עוניה ומרודה הפנימיים, איזה? של החטא. החטא גורם עוגמת נפש, נוראה. כמו שאמרנו בפרק ח', איסורי החטא. ומתמלאת רגשי תודה, בהלל וזמר, היא נושאת כל. תהילים, בוכי נפשי את השם, ואל תשכחי כל גמוליו, חסדיו, הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואיך, הגואל משחת חייך, המאתרכי חסד ורחמים, המשביע בטוב, בטוב אדייך, תתחדש כנשר מאורייכי, עושה צדקות השם ומשפטים לכל השוקים. חסד השם, הוא מתחדש, הוא שמח, אוי, כמה השוקה הייתה הנפש. בחטא. בעוד מסע החטא כדרותו וגסותו וספלו היום מונח עליה. לא כמו פסיכולוגים שאומרים שהחטא עושה את האדם מאושר, התשובה מדכא אותו. להפך. כמה הייתה ירודה וסחופה, גם אם עושר וכבוד חיצוני נפל לה לחבל. זה לא מה שעושה, אמרנו, את העושר של האדם. עושה לו הנאה וכבוד. מה יועיל כל הון אם התוך הפנימי, תוך החיים, הוא מדולדל ויבש? ומה מאושרה היא כעת בהרגשה, בהרגישה, בקרבה, כי כבר נרצה עוונה, כי קרבת אלוהים חיה ומהירה בקרבה, כי הוא קל מסע הפנימי, כי כבר שילמה נשייה, חובה, ואינה עוד מאושקה, ועושק וטירוף פנימי, מלאי מנוחה ושלווה כשרה, שובי נפשי למנוחייכי, כי השם גמל עלייכי.
זה פסקה שירית. בואו נסתכל בפרק י' ד' פסקה ו'. כששואלים איכן העצבות באה, צריכים לפתור מהשפע של המסים המידות וריאות הרעות על הנשמה שהיא תומת בחושה החודר את מרירותם. היא נסלדת, נפרדת ועצובה. כשאור התשובה מופיע וחפץ הטוב, כשהוא מתגבר בתורתו המקורית, צינור של עונג ושל שמחה נפתח, והנשמה יונקת מנחל הדנים, ושל הכישרון וכו'. אותו עיקרון. פרק ט"ו, פסקה ג'. החרטה הטבעית. הבוערת בלב מתכונתה של התשובה, באה מתוך צער הנשמה שהיא מצטערת מעמידתה על מצב אחד במעלתה, תחת שהייתה צריכה בכל עת לעלות מעלה אחר מעלה. וקל וחומר אם היא מרגשת בעצמה ירידה. למטה, היא יוקדת בה כי קודש, שיפך לשלב את האהבה רבה מלאתי, עונג עליון בהתגברה לשוב אל מכון עלייתה, ולהחזיק יפה בתכונת התאגותה וכו'. ומה יסרח הבא וידום? השם אלוקי אלוהד המלך. אמרנו, זו פסקה שירית, כל הספר הוא שירי, אבל זה שירי בריבוע. מה הכוונה שירי? מעורר את לא רק את פונה לא רק אל השכל, אלא גם אל הרגש, וגם אל הרצון, וגם אל הדמיון. פסקה ב' של אותו פרק. הפסקה הראשונה זה תשובה מפורטת על עבירה מסוימת או כמה עבירות. פסקה שנייה, תשובה סתמית כללית. לא על חטא מסוים, אלא שבאופן כללי, הוא מרגיש לא שווה. לא זה, זה או זה. סך הכל, הוא מרגיש שהוא זבל. ויש לנו עוד הרגשת תשובה סתמית כללית. סתמי, לא על דבר מסוים. כללי, על הכל. אין חטא או חטאים של עבר עולים על ליבו. אבל בכלל הוא מרגיש בקרבו שהוא מדוכא מאוד, שהוא מלא אבון, שאין אור השם מאיר עליו, אין רוח נדיבה בקרבו, ליבו אטום מידותיו ותכונות נפשו, אין הלוחות בדרך הישרה ורצויה, הראויה למלות חיים הגונים לנפש תורה, השכלתו היא גסה, רגשותיו מעורבבים בכדרות וצמאון, שמעורר לו גאול. רוחני. אין אור השם מאיר עליו. בשורה השלישית. זה לא הצרה הכי גדולה שיש בעולם. עיין פרק י' ד' פסקה א' אחד. כשמסתכלים הסתכלות רוחנית ומכירים שהעיניים הרוחניות סתומות עד מפני פגמי החטא שגרמו אבונות ומתוך הצער של מיעוט אורה. גם פה אותו דבר. הצער של מיעוט אורה. פרק ז' פסקה ה' אחד, רואים אני בחוש איך ההבנות הן מחיצות מבדילות בינינו בין האור של השגה ביחד. לא ההבנות היחיד לבד, נחזור פה. אם כן, אין חטא או חטאים של עבר עולים על ליבו, אבל בכלל הוא מרגיש בקרבו שהוא מדוכא מאוד. הוא עצוב. הוא בדיכאון. ידוע, המחלה הכי נפוצה בימינו, בעולם המערבי, זה הדיכאון. ולמה יש דיכאון? בגלל החטאים.
אז זה לא יועיל הנאות, זה לא יועיל פסיכולוג, זה לא יפתור את הבעיה מיסודה, אלא צריך לעשות תשובה. שהוא מדוכא, אמרתי קודם מדוכא, צריך לומר מדוכא. שהוא מלא אבון, שאין אור השם מאיר עליו. אין רוח נדיבו, נדיבה הכוונה דיאליסטית עליונה בקרבו. ליבו אטום, סתום. מידותיו אותו עצום ונוחם בדרך הישר רב ורצויה. יש לו מידות רעות, זה מצייר אותו. הרויה למלות חיים הגונים, נפש טהורה. אם הוא טהור, יש לו חיים הגונים, מידות טובות, שמח. השכלתו, הבנתו היא גסה. הוא לא מצליח להבין דברים עמוקים. רגשותיו מעורבבים בכדרות וצמאון. גם הרגשות הנעימים, יש בהם כדרות, חושך, צמאון. לפעמים שצמאון זה דבר טוב. אבל פה מדובר בצמאון נורא. צמאון למה שחסר, שמעורר לו גאול רוחני. מתבייש הוא מעצמו. נו, זה כבר התקנות. כל העושה עבירה, הוא מתבייש, מוכלים לו, כתוב בגמרא. אמר לו מר שהבושה זה סילוק. וזה הוא מסתלק, הוא עושה תשובה. יודע הוא כי אין אלוה בקרבו. וזאת לי הצורה יותר גדולה. השמחה הגדולה בקרבת השם. הנה פרק ח' פסקה ה'. הצער הגדול שמרגיש כל צדיק בעצמו על מיעוט הדבקות האלוקית שהוא חש בעצמו שאינו שובר את צמאונו הגדול ומצער זה כל עבריו משתברים וכולו וכולו, זהו ממש צער השכינה. שורה האחרונה, כמאן דרדיף בתר חיה. הוא רודף אחרי החיים. פרק י' ג' פסקה י'. שורה 5. על כן הוא תמיד מלא צער ומרירות על נפשו, על קוצר ידה מעשות את חיוביה, ומלמלות בו מקרצונה ורגש הזמיותה את השקוף נשקף לה מאור המוסרי הטוב הנחמד. הבנו. החטא. היותר היום. החטא היותר היום זה שאין רוח השם בקרבו. מה פירוש חטא? חיסרון. והיינו אני ובני חטאים, כלומר חסרים. מתמרר הוא על עצמו. כמובן כל זה תיאור מה שנקרא תשובה עילאה. או תשובה עליונה, או תשובה מהעבר, או תשובה נשמע. לא תשובה תטעה בגלל שהוא לא מרגיש טוב סתם. פסיכולוגית נפשית, פה הוא לא מרגיש טוב רוחנית. ולא זה נקרא תשובה טבעית, ולא תשובה אמונית. כי הוא יהודי ירא שמיים ועושה מה שחייבים לעשות. אלא פה, בלי זה, אין לו חיים. פעם בכנס רבנים, רב אחד אמר, התורה זה אוויר לנשימה שלנו, אוויר על החיים שלנו. קם רב אחר אמר, לא, התורה היא עצם החיים.
היא לא אוויר לנשימה, היא החיים. מתמרמר הוא על עצמו. אינו מוצא מנוס מפח מוקשים שלו. הוא שבוי. שאין לו תוכן מיוחד. תוכן רוחני עליון. רק שהוא כמו נתון בסד. הכוונה הוא עצור. הוא תפוס. מתוך מרירות נפשית זו באה תשובה כרתיעה של רופא אמן, רתיעה תרופה תחבוש. הקדוש ברוך הוא עוזר לו לעשות תשובה. כל הזמן הקדוש ברוך הוא מזריק באדם הרהורי תשובה. הרגשת התשובה. ועומק ידיעתה, אמרנו, תשובה הילאה. שכחתי עוד שם. תשובה שכלית. סמיכותה הגדולה בעומק הנפש. היא עמוקה מאוד, היא באה מהטבע האלוקי הנשמתי הפנימי הטהור העליון. בסתר הטבע. הטבע האלוקי. ובכל חדרי התורה. האמונה והמסורת. זה בנשמה וזה בתורה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. וכל כוחה היא באה וזורמת בתוך נפשו. עוד פעם, זה הפוך ממה שאנשים עסוקים. מחטטים בתוך עצמם. מדוכאים וכו' וכו'. צריך להפוך את כל הדיכאון הזה לצמאון לשם. ואז מה טוב ומה נעים. מה טוב ומה נעים. זה שראינו קודם, עצבות, דיכאון, צער, כעס על עצמו, זה בגלל החטא. חטא זה לאו דווקא להיות שהוא חוטא, אלא כמו שקראנו, שהנשמה רוצה לעלות, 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 והיא דורכת במקום. גם זה גורם צער לנשמה. ואולי היא מתקדמת, אבל רוצה להתקדם יותר. גם זה גורם צער לנשמה. יוצא שהצער הזה, הוא חסד עליון, כדי שאדם לא ירדם בשמירה. זה פעמון הזכה, ביטחון עוז ברפואה. כלומר, זה בטוח שאפשר לעשות תשובה. אמונת התשובה. למשל, פרק י"ד פסקה ג', כשבאים לשוב בתשובה, צריכים לדעת שאין שום מניעה בדבר. הרמב"ם אומר, אין דבר עומד בפני התשובה. אפילו אותם כף דלת הדברים המעכבים את התשובה, תכף כשמבקשים ובאים לשוב עליהם, שוב אין המעכבים. גם הרמב"ם אומר שם, בהלכות תשובה פרק ד', הם מעכבים, אבל הם לא מונעים לעשות תשובה. פרק י"ז פסקה ב',
שרוצים באמת לשוב, אף על פי שהם מעוכבים בשביל כמה מניות, כמו מחמת בלבול דת וחמת חלישות כוח וחמת יכולת לתקן דברים שהם נוגעים לחברו, אף על פי שהעיכוב הוא גדול מאוד, ועליהם מוכרח להיות נשבר, מידיעת גודל החובה מוטלת על האדם, תגיד מגרוב רבי נורא, מכל מקום, כיוון שהרצון לשוב בתשובה הוא אמיץ, זה בסדר. הוא יצליח לעשות תשובה. אין דבר עומד בפני התשובה. פרק ט"ו פסקה ח', כשאדם שב בתשובה ואיננו מניח את תשובתו, מניח את תשובתו אף על פי שיש בידו דברים המעכבים את התשובה. ביטחון התשובה. זה הנושא, אחד מהנושאים של הפרק הזה, של התשובה העילאית. באיגרת שע"ח, שמובאת בפתיחה לספר, בסוד הכל צריכה לבוא ההסברה הכללית של ביטחון התשובה. מאיפה בא ביטחון התשובה? מהאור האלוקי שבנשמה. כי אדם אומר, עשיתי תשובה, מנפלתי, עשיתי תשובה, מנפלתי, מתייאש. כן, ביטחון עוז ברפואה. בתחייה כוללת. למה כוללת? כי פה זה תשובה סתמית כללית. שהתשובה מושיטה לכל הדבקים בה. תמיד אפשר לעשות תשובה. לא אמרנו שאין עיכובים, אבל אפשר. מעביר עליו רוח חן ותחנונים. אדם מרגיש טוב, אדם מרגיש נעים. אדם מרגיש את אהבת השם, אור השם, שחופה עליו. כי איש אשר עמו, תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם. הפך מדיכאון. פרק ז' פסקה ו'. אתם יכולים לשאול, למה זה כתוב כל דבר כמה פעמים? זה לא ככה. כל פסקה, יש הרבה מאוד נתונים. גם באותו פרק שזה נושא אחד, כל פסקה מוסיפה עוד נקודה. מכיוון שכל פסקה מורכבת מהרבה נקודות, היא שייכת להרבה פרקים. כל פסקה שייכת אולי ליוזן פרקים או להרבה פרקים. לכן צריך לתפוס את הנקודה המרכזית של הפסקה. ועל פי זה לסדר אותה בפרק. לסדר אותה בפרק. אמרנו פרק ז' פסקה ו'. צריכים להעמיק מאוד באמונת התשובה ולהיות בטוח. שבירור תשובה לבד, הוא אמר, האם עשיתי עושה תשובה? מתקנים הרבה את עצמו ואת העולם. ומוכח הדבר, שאחר כל ירור תשובה, יהיה יותר שמח ומרוצה בנפשו, ממה שהיה בתחילה. בעצם, זה בהקדמה לספר לפני פרק א'. ביטחון התשובה. ירור תשובה. בפסקה הראשונה. היא מצווה שהיא מצד אחד קלה שבקלות. שהרי בירור תשובה הוא כבר תשובה. מה שקראנו פה להיות בטוח, שבירור תשובה לבד גם כן מתקנים הרבה. הרבה, לא הכל, כמובן. כי איש אשר מרגיש הוא בכל יום שעובר עליו בהסכמת תשובה אילאה, זה הנושא שלנו, וכללית זו, הרגשתו נעשית יותר בטוחה, יותר מחוברת, יותר בהירה, יותר מוארה באור השכל, יותר מתבארת על פי יסודי התור. לא מה שאין כן, התשובה התחתית, הטבעית,
הוא מדוכא פיזית, נפשית, אבל לא יודע למה, אז הוא קרוע. וגם יכול להיות שהתשובה האמונית הוא גם קרוע. היה רוצה לחתור, אבל אסור, אז הוא קרוע. פה לא, הכל מואר, הכל מובן. והנה הוא הולך ונוהר, פני הזעם חלפו, אור רצון בא וזורע. רצון במובן, הוא מרוצה. כעס, רצון. מנוחה נפשית, רצון. הוא מתמלא עוז, עיניו מתמלות אש קודש. לבבו כולו נטבל בנחלי הדנים, קדושה וטהרה חופפות עליו. אמרנו, סגנון ספרותי, מופלא, עליון. אהבה אין קץ, מלא כל רוחו, כל רוחו, אהבת השם. נפשו צמאה לשם, מקומו חלב הדשן, תסבע מצמאונה זה גופו. רוח הקודש מקשקשת לפניו כזוג. זוג זה פעמון. כי כתוב, ותחל רוח השם לפעמו מדן ודשתאול. שמשון, אומרים חזל, שהייתה רוח הקודש מקשקשת לפניו כמו זוג. מה, זה אדם הוא כבר בעל רוח הקודש? לא. פירו רוח הקודש. תמיד כל מדרגה משיקה למדרגה שמעלה עליה. פירור, נקודת מגע, רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש. נבואה, נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון, נבואה שרת חיית המתים. אז השכל הוא משיק לרוח הקודש. אז יש לו קצת, איזה פירור, משהו. והוא מבוסר שנמחו כל פשעיו. הוא מרגיש. הוא מרגיש בהרגשה אינטואיטיבית, פנימית, מוחלטת. עכשיו, היהודים, שם יהודים. ושהוא נברא מחדש בריאה חדשה. שכל העולם כולו וכל העולמים יתחדשו עמו. כשאדם עושה תשובה, כל ההוויה מתרוממת. וסוד אחדות הנשמות. מבואר בספר נפש החיים, פסקה א'. גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם. ואפילו יחיד שעשה תשובה מוכלים לו ולעולם כולו. הוא פועל על הכל. פרק ו', פסקה א'. ממעמקים והתשובה מעומק גדול זה של הנפש היחידית האישית לגבו חטיבה בפני עצמה אלא המשך מהגדולה הווייתית הכללית. יש סכר, אתה עושה חור קטן, כל המים זזים. הרצון של התשובה נוגע ברצון העולמי, הרצון האלוקי של העולמים במקורו העליון, וכיוון שהזרם הכביר של שטף החיים הרצוניים פונה להיטיב, מיד נחנים רבים שוטים בכל מלוא היש, לגלות את הטוב, להיטיב לכל. גדולה תשובה שמביאה רפואה לעולם. יחיד שעשה תשובה מוכלים לו ולעולם כולו. אחד כתב לרב קוק מכתב. איך אפשר לעשות, איך אפשר לעבוד את השם בשמחה? הוא אומר, תשמע, תשמע. זה נושא עמוק, זה נושא קשה. אבל פטור ללא כלום, אני לא רוצה. אם יגיד לבן אדם, אתה מוכן לעשות טובה לכל המין האנושי? לכל המין האנושי, לכל ההוויה. כל ההוויה, כן, כן. גם אם הוא אדם שפל בזה. אתה עושה מצווה? זה חסד לכל ההוויה. זה עושה תיקונים בעולמות העליונים, מתוך עולמות העליונים, עולמות שלנו. שלא אמר אדם, יני הדל וחדל, אדם קטן. אני לא ראש ממשלה, אני לא רב ראשי, אני יהודי פשוט. מה אני שווה? אתה שווה הרבה מאוד. כל מעשה טוב שאתה עושה, מזעזע לטובה את כל העולמים. כל הדומם, כל הצומח, כל החי, כל המדבר, כל המלאכים. מלאכים מוכנים לו. כל העולם כולו.
אבל הם מוכלים. מוכלים על פי המידה שעשה תשובה. יותר שעשה תשובה, יותר מוכלים. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול לכפר על כל הדור. ואם יבוא איתי יותם מלך יהודה, על כל הדורות עד היום. ואם יבוא איתי בני, גם מראשית הדורות עד סוף כל הדור. צריך רבי שמעון בר יוחאי, שבסוד אחדות הנשמות, יכול לרומם את הכל. אנחנו לרבי שמעון בר יוחאי, אבל כל דבר טוב שאנחנו עושים, מביא מוכילה לכל העולם. יש אדם אומר, אני אידיאליסט, מה אני יכול לעשות בשביל עם ישראל? טוב מאוד, טוב מאוד. תעשה כל מה שאתה יכול, אבל בינתיים, דע. שגם במצב שלך, גם אם אתה לא פועל במפלגות, בתנועות, אלא אתה עושה טוב, עושה מצוות. אתה מביא, אתה עושה תשובה, אתה מביא ברכה לכל העולם. עד כאן שלושת הפרקים הראשונים שכתב הרב קוק. ואז הוא עצר, בגלל התסבוכת הקשה, איך ללמד דברים העומדים ברומו של עולם, שאנשים עלולים לטעות. הזכרנו את זה כבר כמה פעמים מתוך איגרת שע"ח. טוב, ברוכים תהיו, שלום.